אוקיי, אילן בק, מה התפקיד שלך ב... יושב ראש המועדון, כדורסל, כאשר קבוצת הבוגרים, זכויות הניהול שלה העברתי לג'ף רוזן. ההסכם הזה שחתמתי פה עם האנשים מדליה עוצפיה, מה זה אומר בעצם? אתם תיתנו מאמנים, תיתנו כסף? אנחנו ניתן לא כסף, אנחנו ניתן תמורות בשווה כסף, אימונים אישיים, סקאוטינג, הדרכה מקצועית, כל הדברים האלה מהצד שלנו. מהצד השני אנחנו נצפה למצוא את אותם שחקנים מיוחדים שנחשוב שנכון לשים אותם בקבוצות הדגל שלנו ולשבץ אותם כחלק מהמועדון שלנו. זאת אומרת, אם יהיה פעם שחקן טוב פה במועדון הזה, אז אתם כאילו תשלטו בכרטיס שלו, תעבירו אותו? אין בכדורסל, אין הרבה משמעות לכרטיס, כפי שאתה בטח יודע, לצערנו הרב, הכרטיס אין לו ערך או משהו. מה שחשוב זה איפה שהילד משחק, איפה שהוא מתפתח ואיפה שהוא מתפתח מקצועית. ולמה דווקא דליה? אנחנו חושבים שכל מה שהוא קרוב לעיר חיפה, וכל מה שמתנהל בצורה שמבחינתנו מתאימה, ומצאנו את הניהול המקצועי פה בשני המועדונים האלה כמשהו שצריך להתגאות בו, מתאים למכבי חיפה. טוב, שיהיה לכם בהצלחה, אנחנו נעקוב אחריכם. אתם גם תדחפו מאמנים במקום אשרף סמיר? אנחנו לא נדחוף במקום, אנחנו רוצים לעשות פה כפי שגילי אמר. בקרו אותם למשל? כן, אנחנו נבוא הנה, אנחנו נראה, אנחנו ננסה לפתח פה קורס מדריכים כדי שיהיה דור המשך. כל הדברים האלה בפירוש נעשה. אני מאוד מודה לכם. תודה רבה לכם. ראש המועצה כרמל נסרדין, אתה יודע, זה קצת לא הכי נוח ככה לקחת קבוצה שהיא מקומית, להפוך אותה שייכת למועדון בכלל של עיר שכנה. דבר ראשון, היא הייתה שייכת למועדון שיקרא הפועל. אמנם הפועל דליה, אבל הייתה שייכת למועדון שיקרא הפועל. עכשיו היא תהיה שייכת גם למועדון קצת יותר רחב שיקרא מכבי חיפה. אני חושב שסך הכל מכבי חיפה יכולה לעזור ולהוסיף המון, גם במקצועיות, גם בראייה שלה, גם אולי קצת גם מבחינה כלכלית. וזה יכול לעזור לקבוצה, למה לא? עכשיו, אתה יודע, כל השנים, אם אל מינוטור לא היה תומך כספית בזה, הקבוצה הזאת הייתה מתפרקת. עכשיו, הם גם לוקחים כסף מההורים, זה עמותה, זה עסק. דבר ראשון, אנחנו צריכים להבין שזה עסק וזה עמותה. אין ספק שאל מינוטור במשך שנים תמך בקבוצה, במיוחד בקבוצה הבוקרת, ונתן לה המון כספים, וזה מה שהם נטע על הרגליים. עכשיו העמותה הזאת היא באה ומוסיפה על זה. אני חושב שסך הכל שילוב של כל המערכות האלה, גם ספונסרים, גם המועצה המקומית, שהיא נותנת את המגרשים ואת האולמות, וגם מכבי חיפה שהיא תיתן את החלק שלה, וגם ההורים שישלמו, בסך הכל זה בסך הכל טוב לכדורסל בדליה. אתה אמרת שהחיבור הזה יעזור, כאילו לחזק את המצב הספורט. לך אין כסף היום לתת. נכון, אין לי כסף לתת. אבל אם אנחנו מצליחים למצוא אנשים כאלה שהם יתחברו ויתנו, ברגע שיהיה לי כסף גם אני אוסיף על זה. ראש סבא, מה התגובה שלך לגבי הצד? אני רוצה לברך את הקבוצה של מכבי חיפה על הזה של שיתוף פעולה איתנו, וזה תודה רבה להם. סגן ראש המועצה אל מינוטור, הצעד הזה לדעתך, ואתה מכיר את הקבוצה טוב, צעד נבון, נכון? אני חושב ספורט זה נקרא אהבה, וזה נקרא איכות, וזה נקרא אחווה, וזה נקרא כל הדברים הטובים זה בספורט. לכן כל שילוב, כל איכות וכל שיתוף פעולה הוא תמיד לצד החיובי. אין בספורט דברים אישיים, הדברים הם רק מה שיכול לקדם ולעזור לבני נוער שלנו, זה מה שחשוב. הם לוקחים לך כאן את התהילה, כי אתה היה זה שהתחלת ואתה זה שהולך למשחקים. אני לא עשיתי דבר בשביל התהילה, אני עשיתי דבר כי אני מאמין שצריך לעשות. ואני אמשיך לתמוך בקבוצה ואני אמשיך לתת להם כתב ויד. אני שמח מאוד שהם היום תחת מטריה של מועדון באר, שכן יכול לקדם ולעזור, אם זה מבחינת מאמנים ואם זה מבחינת אמצעים ומתקנים, ולעלות את הרמה של הכדורסל בדלית אל-כרמל ובעוספיה זה דבר מאוד מבורך. אני לא אעמוד בצד, אני אעזור ואתמוך, כי אני מאמין שהספורט רק יכול להביא לדברים טובים וימנע את כל מקרי האלימות, מה שאנחנו כולנו מדברים וסובלים מזה במשך שנים בדליה ובעוספיה. אשרף חלבי וסמיח כיוף, בעצם אתם לא מוותרים, אתם עושים לעצמכם כרגע שם שלקחתם את מכבי חיפה וזה סתם משחק פרסום. זה לא נכון בכלל, כי השם שלנו פה בעוספיה ובדליה, אני לא חושב שהוא ברמה טובה מאוד. אבל אנחנו רוצים קצת לשדרג את הענף פה מבחינה מקצועית יותר מאשר... מה זה תורם? אני אגיד לך, כי שנינו ביחד עובדים היום בערך עם 200 ילדים.
והיום אם יש לנו ילד מוכשר שאנחנו רוצים להעלות אותו קצת ברמה, אז יש לנו כתובת שנכון לשלוח את הילד למקום הזה, ואני בטוח שבעתיד, אחרי שהוא יגדל ויתבשל טוב טוב ברמה יותר גבוהה, אנחנו נרוויח אותו גם באוסטריה ודניה. עכשיו, זה מדובר רק לבוגרים או שגם לילדים? נהפוך, אנחנו מדברים פה בעיקר על הילדים, ואם שמת לב, כל האנשים שנמצאים פה, זה היושב ראש של מכבי חיפה, מחלקת הנוער, המנכ״ל והאיש מקצוע, מנהל מקצועי של מחלקת הנוער. אז אנחנו פה מדברים בעיקר על מחלקת הנוער. הבוגרים זה, איך אומרים, רק שיהיה קצת איזה משהו לילדים לשאוף אליו. עכשיו, יהיה לכם יותר ביקורת, זאת אומרת, יעירו לכם עכשיו יותר, אז מה? אתם תרצו את הביקורת? אני אגיד לך. עד היום לא העירו לכם, אף אחד לא ביקר אתכם. המנהל המקצועי של האגודה הוא גם המורה שלי עכשיו בווינגייט. ואני מקווה ממנו הרבה ביקורת. תאמין לי, ביקורת תמיד לומדים מביקורת. לא צריך לקבל את זה בפן השלילי, דווקא בפן החיובי. כי מפה אנחנו גם לומדים יותר, ואנשי מקצוע גם יותר טובים, ואני בטוח שזה רק יעזור לנו לקדם את הילדים. אם אתה מדבר על הקטע של הביקורת, רק שתדע שאת היוזמה הזאת להביא את מכבי חיפה אלינו, זה לא ממכבי חיפה אלינו, זה מאיתנו למכבי חיפה. אנחנו יזמנו את המפגש הזה, ואנחנו יזמנו את כל העניין הזה לשתף פעולה עם מכבי חיפה, ולא שמכבי חיפה פנו אלינו, רצו לשתף פעולה איתנו. כן, אז אנחנו מחפשים את הביקורת הזאת, ביקורת חיובית. כמה ילדים אתה מאמן בשבוע? אני אישית מאמן קרוב ל-130 ילד בשבוע. סמיח, זה נראה לך מקצועי? אני אגיד לך את האמת, אני מכיר אותו איך שהוא עובד, אז אני אומר לך, זה עובד בצורה יפה מאוד, והלוואי שהיה לו עוד 2-3 אנשי מקצוע. לא מבין. הלוואי שהיה לו 2-3 אנשי מקצוע שיכולו לעזור לו בקטע הזה. לא, למה זה לא מקצועי? זה הרבה ילדים, 130 ילדים, זה המון. אז אתה יודע מה? מה זה שבוע? שבעה ימים. מה זה יום? 24 שעות. שנייה, שבוע זה שבעה ימים. מה, אנחנו יהודים? אנחנו שבת עובדים. מה קרה? אתה עובד בשבת או לא? אני לא. אתה לא עובד בשבת? משחקי כדורגל בשבת. אז אנחנו כן עובדים בשבת. שבוע, שבעה ימים. שבעה ימים, כל יום זה 24 שעות. תכפיל 7x24, תראה כמה שעות בשבוע יש לך. כל ילד מקבל שעתיים בשבוע סך הכל. 130 ילד לא מקבלים אימון ביחד, מחולקים. אתה גם מאמן של הבנות, וגם משחק בקבוצה הבוגרת. נכון, אני גם מלמד בטכניון, ואני יש לי עסק, ואני מתעסק בעוד הרבה דברים. איש אשכולות, מה לעשות? אתם צריכים בתור דליה להיות מבורכים באחד כמוני, ולא להעביר על הביקורת. אבל לא, אתה סופרמן, ובאמת אני מאחל לך בהצלחה. נכון. לסוף, מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה רק לקוות שאנחנו בהסכם הזה נוכל לשדרג קצת את הכדורסל פה באוסטריה ודליה, כי כמו שאמרנו, לפני 5 שנים היה 0 ילדים, היום אנחנו מתעסקים על 200 ילדים, ומכבי חיפה לא באו סתם לפה ורצו את השיתוף פעולה הזה. אני מאמין שבעוד 3 שנים אנחנו נדבר, ואז יהיה לנו קבוצות, הרבה יותר קבוצות, הרבה יותר ילדים מקצוענים, ואז מפה השמיים אין הגבול. עכשיו, אני רגע, מסיים איתך רגע, מה קורה לגבי הקבוצה שלך, קבוצת הבנות? קבוצת הבנות, שיחקנו בשבוע האחרון נגד תמרה, הפסדנו אמנם, אבל אנחנו עד עכשיו נמצאים בתמונה להיות הקבוצה אחת המובילות בליגה, ואנחנו כבר התחלנו לבנות לשנה הבאה, הבאנו כבר, צירפנו עוד כמה בנות מהקבוצות הקטנות יותר, התחלנו לאמן אותם יחד עם הקבוצת ליגה, בשביל להוסיף שיהיה לנו באימון יותר בנות, כי מבחינת הגיל, חלק מהבנות שבנערות ב' מסיימות את השנה, ושנה הבאה אנחנו נרשמים אותם לנערות א', ואת הנערות ב' יהיו גיל חדש. אני מאוד מודה לך, תודה רבה. שדי חלבי, אתה כאיש דתי ועוסק בספורט, ואתה גם מחנך. עכשיו, הצעד הזה הוא בעצם יעודד ילדים להשתלב במועדון הזה. נכון, קודם כל ספורט זה לא משהו שהוא חס וחלילה פוגע בדת או בחינוך של הילד. לחנך את הילד, להכניס לו משמעת אישית, משמעת קבוצתית, להוציא אותו מהמחשב, מהאדישות, להכניס לו את הרוח ההתנדבותית שאנחנו מאבדים את זה משנה לשנה. מסגרת חינוכית חשובה לילד גם אחרי בית הספר, כי לא חשוב הלימודים וההישגים של הילד, גם חשוב איך הוא משתלב מבחינה חברתית. וזה מעודד המון לילד, כי זה יפתח לו הרבה דלתות בהמשך הדרך. בצעד היום שלכם, מה אתם עושים בעצם? אנחנו... שדרגים את המועדון, זה נקרא? אנחנו עובדים בשביל לשדרג את המועדון, שהילדים, יש לנו ילדים מאוד מוכשרים. רוצים שיגיעו רחוק, ואתה יודע שאנחנו, כל עוד אנחנו, אין מישהו שיתמוך בנו, הילדים יגיעו לשלב ואז הם יימאס להם לאט לאט, וזה מה שאנחנו לא רוצים. רוצים שיהיה לו המשכיות ויהיה לו יעד להגיע אליו. אז הנה, ראש המועצה היום הגיע.
אני קודם כל מברך את ראש המועצה שהוא הגיע, וזה מראה שהוא אכפת לו מהספורט, אכפת לו מהכדורסל בפרט. אני מעריך לו את זה מאוד, ובעזרת השם עם שיתוף פעולה ביחד נגיע להרבה הישגים. אני מאוד מודה לך. תודה רבה לכם.